אני לא אדבר יותר מדי. הבמה שלך. לא רציתי שהמוזיקה הזאת תסתיים לעולם. לא רציתי. מי מהשופטים שלי רוצה לבוא לומר את דעתו? כן אוהד שרגאי, בוא אליי. בילי, אני אהבתי את הדיוק שלו. אז רגע, בוא לכאן דודו. לבמה, לבמה, לבמה. אוקיי, מי שם? הוא מתבייש. כן, אני שומעת. טוב, זה היה ברור שתחרות היום תהיה מאוד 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 קשה. רמת הדיוק והאסתטיקה והבתית נהדרת. איזה גמישות מפחיד, היה כל דקות שפגעתי מהאלה כבר לי נתפס פה הפעמים מהשרירים. והאלגנטיות הזאת שיש בדבר הזה, זה היה מקסים וזה היה גם מעניין ומרתק, פתאום עושה לנו איזה, כל פעם איזה אלמנט אחר, וזה היה יופי של עבודה. תודה רבה לאוהד. תודה, זה גם בסדר. את מוכנה לבוא אלינו? שרי שמחוב, כוכבת האח הגדול? מה את חושבת? איפה ההורים שלה? איפה? עוד חודשיים יש לי מחזה שיהיה בקרקס. אני צריכה ילדה קטנה שתהיה בדמות שלי כילדה. תיגשו אליי אחר כך, אני אקח את המספר טלפון שלכם והיא תופיע בקרקס. פשוט לא יאומן מה שקורה כאן היום, נועה, לא יאומן. ז'קו אייזנברג הזמין את רון פולק להופיע איתו, שרי מזמינה את יעל לקרקס. תקשיבי, זה המקום, פה זה בית הספר למוזיקה, נולד לרקוד, זה הכל קורה כאן. תודה רבה יעל, את מהממת, תודה רבה. ואנחנו מגיעים למתמודדות האחרונות שלנו לערב, הן